בן וינון, בקיצור, בחסות גו, מבית הכשרה, חברה לביטוח בע"מ, המעניקה עד 45% הנחה בביטוח המקיף לרכב. גו! כוכבית שמונה שמונה אחת אחת. כפוף לתנאי החברה והפוליסה. בן וינון, בקיצור, הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום. בקיצור, צור. בוקר טוב. בוקר אור. מה קורה? לא נותנים לנו לשמוח יום אחד אפילו. כן. לא ששמחנו, כאילו, עם שני הרוגים אתמול. <coughs> oh, שמחנו, תשמע, זה שמחה מעולה, מה שנקרא. כן. בואו קודם כל נתחיל עם השמות של הנופלים. שלושה אה, חיילי צה"ל נפלו אתמול אה, ברצועת עזה. אה, סגן אלוף במילואים נתנאל יעקב אלקובי מחיפה, מפקד גדוד 630, חטיבה דרומית, נפל בקרב בדרום רצועת עזה, בן 36 בנופלו. רב סרן במילואים יאיר כהן מרמת גן, <coughs> ממלא מקום מפקד פלוגה בגדוד 630 בחטיבה הדרומית. נפל בקרב בדרום רצועת עזה, בן שלושים בנופלו. רב סמל במילואים זיו חן מכפר סבא, לוחם מילואים בגדוד 630, חטיבה דרומית, נפל בקרב בדרום רצועת עזה, בן 27 בנופלו. שלושה, אגב, הוא עוד בוגר של ישיבת ההסדר בירוחם. כבר לא יודע כמה שם נפלו, זה תשעה? תשעה נפלו. מדהים. אתמול נסעתי מיד אחרי התוכנית ושמעתי ברשת אחרת ראיון שגרם לי לבכות כל הנסיעה עם דוקטור סבסטיאן קלור, המחנך של אדי אלדור שנפל אתמול, מהמגלניסט, שסיפר עליו, קודם כל שלושה מהתלמידים מה שלו בריאלי נפלו, עמית פלד, ראם בטיטו, בשבעה ובשמונה באוקטובר. אחד היה גולנצ'יק ואחד אגוז, ועכשיו נפל עדי אלדור, והוא סיפר עליו שאי אפשר היה לו כאילו אה, אה, לטבוע בדמעות, שהייתה לו תסמונת אליפלת. ולכן הוא גם כל הזמן דאג לו ושלח לו וואטסאפים שישמור על עצמו, כזה שתמיד רץ ראשון. ואז התברר לי שיש שם כבר 12 בריאלי בחיפה, וכל ה... הקטע הזה של ועצני הלכת, זה הרי הסיסמה שלהם, שהיה מאוד מאוד אה, אה, בולט ב, באירוע של, אה, של הילד הזה, של המקסים הזה, שאני לא יודע אם ראית, אבל ההורים שלו אתמול דיברו רקפת, ולירון, דוקטור לירון אה, אלדור זה אבא שלו, אה, פשוט... כאילו, יום אחד לשמוח, מה ביקשנו? כאילו, יום אחד תביאו לנו, שלא יודע מה, ישחררו חטופים ולא יהרגו חיילים. זה בעצני הלכת. הצנעתי לכת עכשיו. כלום. כן. בסדר, אבל צריך לזכור את התמונה הכללית. התמונה הכללית היא חיובית, התמונה הכללית היא שאנחנו מנצחים, התמונה הכללית היא שאנחנו לוחצים לא אותם, והם נשברים, ובעזרת השם לשם אנחנו הולכים עד הניצחון המוחלט. עד הניצחון המוחלט, לשבור אותם, לשבור להם את הצורה, לקרוא להם את הצורה, עד שהם ייכנעו, ולזכור לדורי דורות מה שהם עשו לנו, ולזכור לדורי דורות שאסור לנו להיות חלשים. לדורי דורות. לא אחרי זה להתבלבל כמו שהתבלבלו פה חלק מהאנשים. כן, הם רק רוצים שלום, הם רק רוצים לחיות, הם רק רוצים הכל, הם רק רוצים פרנסה. לא, זה לא האירוע. לדורי דורות, לעולם הם ירצו לגרש אותנו מפה. לעולם. לעולם צריך לזכור את זה שאנחנו צריכים להיות מולם חזקים. גם אם הכל סבבה. גם אם הכל סבבה. לזכור שזה בסאב של כל האירוע. וואלה, איזה מזל שהזכרת לי את זה. אני כאילו... הייתי דקה מלצאת לשופינג ביום אל מוכתר. בוא, אנחנו יודעים את זה. תמיד ידענו את זה. מהנאום של אה, אה, משה דיין על קברו של רועי רוטברג, שם בנירים, אם אני זוכר נכון, ועד עצם היום הזה, חמאס אה, זה דבר משוקץ. אה, באמנת חמאס אין לנו בכלל זכות להתקיים. אנחנו בני ה... הקופים והחזירים, ולכן גם כשאנחנו זוכרים שצריכים להיות חזקים, ואת זה אנחנו באמת צריכים לזכור, גם אחרי שיש שלום שלוש מאות שנה, נחל עוז נכון, מתקן אותי שיער, לא נראים, אותו נחל עוז, אתה מבין? אותו דבר, אז אני מדבר איתך על הפיפטיז, ובעצם אסור לנו גם, כשנדמה לנו שסינוואר רוצה עכשיו להגדיל את טווח הדייג, אז לא. ואסור לתת לו לא 30 מיליון דולר בחודש, אלא לא 30 שקל, לשעה. שיהיה טייח. לא. פשוט לא. ולגבי הניצחון המוחלט, קודם כל צריך לה... להדגיש, אין עכשיו מלחמה שבה אנחנו מחכים להכרעה ולניצחון. הניצחון הזה היה ברור בערך ביום השני. אין בחמאס, התברר שזה באמת, כאילו, הם חכמים גדולים כשאנחנו הלכנו לישון מהדרג הכי עליון ועד אחרון החיילים. אז הם חכמים, תפסו אותנו באמת עם המכנסיים והתחתונים ומה שתרצה למטה, אבל זה בכלל לא כוחות. אנחנו מפרקים את האיים-אימא שלהם. הבעיה היא שזה סזיפי, וזה ייקח זמן, וזה יהיה ניצחון מוחלט בערך כמו הניצחון המוחלט בחומת מגן. זה לקח שלוש-ארבע שנים, וזה לא נגמר, כי אנחנו ממשיכים להיכנס לג'נין ולקלקיליה ולטול-כרם ולשכם ולכל מקום שצריך. ואגב, זה, החדשות הטובות זה שכבר אני חושב... אתמול מישהו דיבר על זה, אני כבר לא זוכר מי, שהגענו כבר למצב הזה של יושיזציה, כאילו, יהודה ושומרון בעזה. צה"ל נכנס עכשיו בכוחות ש... אה, אני זוכר, יוסי יהושע דיבר איתנו על זה בחמש. צה"ל עכשיו נכנס נקודתית לצפון הרצועה, במקומות שהוא רואה לנכון, בכוחות מצומצמים. לא צריך חי שלוש אוגדות או חמש אוגדות, ככה צריך להיות. לא, ו... לא, אני לא דיברתי על זה, דיברתי על ה... היה פה במשך uh, עשרות שנים, במובהק 30 שנה מאז אוסלו, אבל זה התחיל הרבה קודם, ההכשרה של האירוע הזה, מתחילת שנות ה-80 נגיד, סוף שנות ה-70, משהו כזה. אירוע של uh, החלשת צדקת הדרך. החלשת uh, צדקת... Uh, האמונה בדרכנו, בארצנו, בחיבור שלנו לזהות היהודית, לחיבור לאדמה, לחיבור לארץ ישראל, לתורת ישראל, לכל הדבר הזה, למה אנחנו פה, מה המהות שלנו, מה התפקיד שלנו, כל הדבר הזה מאוד מאוד נחלש. ואנחנו רואים שדווקא בדור הטיק טוק, הדבר הזה מתפרץ. תראה, זה לא היה קורה בלי האסון שקרה לנו. אנחנו היום גיבורים בדיעבד, למה לא כבשנו? למה לא עשינו? למה לא מוטטנו? בוא, לא היינו שם, לא הייתה לגיטימציה, אף אחד לא היה יכול לעשות את זה, זה לא היה בר-ביצוע, לא מבחינה פנימית ישראלית ולא מבחינה בינלאומית, לעשות את מה שאנחנו עושים היום. ברור שמה שאנחנו עושים היום הוא תוצאה של לגיטימציה. שנתאפשרה בגלל האסון שקרה לנו, וזה לא היה אפשרי בצורה אחרת. ו... אבל, חבל ששילמנו את המחיר הזה. חבל. כי אם היינו חזקים, ואם היינו מבינים לפני זה את תפקידנו, ואת המקום שלנו פה במזרח התיכון, אז לא היו התהליכים המטורפים האלה, הניסוי, מה שאמרו, מקסימום מה יקרה, כן? מה יקרה? ננסה, צריך לעשות משהו. אני זוכר שהיו, צריך לעשות משהו, לא משנה מה, אבל בואו נשנה את המצב. אז בסדר, אז נביא מחבלים, וניתן להם שטח, וניתן להם נשק, וניתן להם זכויות, וניתן להם זה, ואת כל הדברים האלה. ובסוף הכל מתפוצץ לנו בזה שטובחים בנו, ואלפי אנשים נרצחים. ואנחנו מאוד נחלשים, ומגיעים לכמעט מלחמת אחים, ופוגעים בקודשי ישראל, ופוגעים בצבא, ופוגעים בביטחון, ופוגעים במרקם החברתי, ופוגעים בכל הדבר. כל האירוע הזה, אני מאוד מקווה, כן, שהוא יתנער, כי אני רואה שעכשיו אתם עדיין מנסים לעורר את הרחוב ולעשות הפגנות, זה לא מתרומם לכם, כנראה שהציבור יתפכח. כנראה שהציבור יתפכח. אני רואה את רדמן נואם מול כיכרות ריקים כל סוף שבוע. מנסים, ואתה אשם, והדם על הידיים שלך, וזה, ומהפגנות, ותק... והקפלן, ותפגיעו לזה. זה לא מתרומם. אנשים קלטו איפה, איפה, מה, מה שהסיפור הוא לא נקי. שהסיפור הוא לא נקי. שזה לא, שזה לא הזמן, זה לא האירוע, שזה מאוד פגע בנו במדינה. כל השנאה הזאת, כל התיעוב הזה, כל ההאשמה הזאת, כל האירוע הלא פרופורציונלי נגד נתניהו, החרם עליו שהוא הוביל לחמש מערכות בחירות, הבזבוז האדיר של הכספים, כל הטרלול הזה שהיה פה, שאנשים מבינים שזה גרם לנו נזק אדיר, נזק uh, בל ישוער, בל ישוער, נזק מטורף. אז לכן זה לא מתרומם עכשיו, ברוך השם, שאנשים יתפקחו. אני בספק אם היו שלוש מילים נכונות בנאום שלך עכשיו, וזה בטח היו מילות חיבור, אבל לפני זה כותבים לי שלא כולם יודעים מה זה תסמונת אליפלת. אז אליפלת זה כמובן השיר הבלתי נשכח של נתן אלתרמן, עוד השמיעו לי גם את אליפלת אתמול בנהיגה, על הילד הזה המבולבל וטוב הלב והקצת קלאמזי והאנטי גיבור, שבסוף הוא זה שתמיד רץ מול האש להציל את חבריו ונהרג בקרב. ואריק איינשטיין שר את זה, וזה אחד. שתיים, אה, לא, לא גילינו שום דור טיק טוק, ולא איבדנו שום צדקת דרך. לשנייה אחת, לעשירית שנייה. עכשיו, כשאתה מגלה מחדש מה זה קיבוצניקים בעוטף עזה, כשאתה מגלה את הגבורה של תושבי אופקים ושדרות, יום-יום. אה, כשאתה רואה את כל הדברים האלה, ואתה מבין שלשנייה אחת, הציונות פה לא מתה. היא לא נחלתו של ציבור אחד. היא נחלת כולה, כמעט כולם. יש ציבור מסוים שקצת פחות תורם, אבל זה נושא אחר. ואנחנו יודעים להילחם על נפשנו, ואנחנו יודעים לנצח, ואנחנו יודעים להזדעק ולבוא לדגל בכל רגע נתון. וצדקת הדרך שלנו זה בכלל, אבל בכלל, לא נושא לדיון, זה ברור. ואת השלום אנחנו תמיד צריכים להמשיך ולחפש בכל הכוח. אם לא היינו עושים את זה, לא היה לנו שלום עם מצרים. לא היה לנו שלום עם ירדן, גם לא היה לנו שלום עם, עם, עם המפרציות וכולי, כי זה דבר שתלוי בדבר. ואגב, לפחות השלום עם ירדן התאפשר רק אחרי חתימת הסכמי אוסלו. אבל אז הגענו לזה שבאמת נתניהו אשם, ובסוף, אירוע החולשה היחיד שהיה פה בשנים האחרונות היה ההתרפסות מול חמאס, היה ההתכתבות והרומן ההיסטורי והרומנטי. בין יחיא סינואר לבנימין נתניהו, היה עסקת שליט שאהוד אולמרט לא ביצע, פשוט כך, כי זה פשוט בהיסטוריה כתוב, לא ביצע. אמרו לו, שתו לו, הגנרלים, והיה 30 מיליון דולר במזומן, 2 מיליארד דולר. שהחמאס קיבל מאיתנו במצטבר, ומי שהלך והביא את השליח הקטרי זה יוסי כהן במצוותו של אחד בשם בנימין נתניהו, וכמובן ההתנתקות שנתניהו ארבע פעמים תמך בה. באמת אני מדבר איתך על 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 מהות, תוכן ערכים, אירוע, זהות ביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביביב. כן, וביביבי התכתב. איזה התכתבות. איזה התכתבות. הוא כתב משהו לסימואר? הוא כתב משהו לסינואה, איזה התכתבות. אתה, יש לך סיבה סבירה והגנית לזה שכתבת אותי? כן. אתה פשוט משקר. אה. אז אתה תמתין שאני אסיים ותגיד לי שאני משקר, זו רוטינה רגילה. אני, אגב, התכתבות. אם אתה לא... התכתבות? כל פעם ההתכתבות, איזה התכתבות? אם אתה לא אומר לי שאני משקר... ביבי כתב משהו לסינוואר? פעם בתוכנית, כן. מה הוא כתב לו? לא לא? אם אתה לא אומר לי שאתה משקר פעם בתוכנית, אז אני לא מרגיש שעשיתי מה ביבי שלי. כתב לסינואר? אז תמתין בסבלנות. אני עכשיו, את, איך, איך, איך פה בכדורגל, השעון עצר. אתה רוצה שאני אמשיך? אני רוצה. רוצה שתמשיך. נכון, רוצה, רוצה זה קצת, זה קצת, זה קצת נסחף. עכשיו אני רק מזכיר לך, שאתה לא מסוגל להגיד מילה אמת, שאתה הרגע. כשהתוכנית החלה באחדות ובזה, מי שהלך לפוליטיקה ולביבי זה אתה. מי שהלך לרדמן עם הכיכרות הריקים, אגב, סוגריים, פייק, שקר גס, ומתועב, זה אתה. מי שהלך על מאשימים את ביבי, החרימו את ביבי, ביבי, כן. בוא, אני אסביר לך את זה ככה כדי שתבין. בנימין נתניהו הוא האסון הכי גדול שקרה לנו מאז קום המדינה. ביבי ביבי. בי ובפער... ינון, בי י... אתה מפריע לי. <laughs> טוב. וזה גם לא מצחיק. ובפער של מיליוני שנות אור מהבא בתור. זאת אומרת, אין בכלל טבלה, יש רק שם אחד. וכל הכתובות האדומות היו על הקיר. הכל. כל האסונות, מ... מי... מי הפירוק החברתי שלנו. אשכנזים חרדים, ימיים שמאל, שמאלנים בוגדים. דרך הפירוק של המותג הישראלי, כששנה שלמה מזהירים אותו, אתה לוקח פה ציבור של למעלה ממחצית המדינה, שלא יהיה מוכן להמשיך כשאתה משנה את כללי המשחק. אנחנו באנו לחיות בדמוקרטיה. והוא התעלם מהכל ולא שמע את האזהרות, והזהירו אותו שלוש פעמים שצפוי, לא רק עזה, רב זירתי. ואתה עכשיו הרגע התחלת. עם כל האירוע הזה של הפוליטי וביבי ושמיבי. אני בשבת אמרתי, יש איזה חבר'ה של תיקון 2024, מילואימניקים, שאומרים, יש להם תוכנית שש נקודות, אני אימצתי אותה. והיא כוללת, הדבר האחרון זה, שאם בבחירות... טוב, אתה מסיים, מה קורה? כן, שאם בבחירות ייבחר בנימין נתניהו, כולם יישבו בממשלה, סליחה, ציונית תחתיו. וזה, התיקון הזה, תקשיב, לתקן את ה... השמדת ערך והריסוק הכללי שביבי ואתה עשיתם פה ייקח הרבה זמן. טוב, תן לי פרסומת אחת אחרי בלי לשטויות האלה. מה עכשיו פרסומת? טוב, תראה, אין מה לחזור, בסוף אין לך כלום, אתה כל מן. פעם מוכיח את עצמך שאין לך כלום חוץ מביבי. שום דבר. כלום! בנכון. אני מדבר על תוכן, מהות, זהות, <laughs> ערכים, <laughs> כלום, אין לך כלום, <laughs> וביבי, <tok, tok, ואתה מגיע תוך כדי להתנתקות, וגלעד שלי, כל פעם אותו כמו טוקי, שאני אקריא לך אוקיי, אני אקריא לך מה אתה אמרת. שעל ההתנתקות, שטוב שהוא עשה את הרפורמות, ושהוא חיכה עם ההתנגדות זה שלו. זה הכל אני, נון. אתה חיק, אתה איש שיבחת מוכן, אותו. יש לי עסק איתך. עכשיו אני מוכן, מדבר. אבל אני לוקח את האחריות. אבל הוא... עכשיו אני מדבר. אני אחראי להכל. יפה. תודה. אבל אתה שיבחת אותו על גלעד שליט. כן. כן, אני. ואותו דבר עם אוסלו. זה הרי אני אשם. ולא הייתה לו שום אפשרות לא לעשות את אוסלו. לא הייתה לו שום אפשרות. ואת הכסף, ואת הכסף עם קטר זה כל מערכת הביטחון. ינון, למה בחרו בו? אם אין לו שום אפשרות לא להיכנס לעזה, לא לבטל את ההתנתקות, לא לעשות את עוד... אז למה הוא בא? הוא בא כדי לשפץ רק את הבריכה? רק בשביל זה הוא בא? הוא בא כדי לבנות את כנף ציון במיליארד שקל? תראה, בשביל לא הבא, אין שום דבר בעיה, לא תזכור שהפרעת לי, סבבה, נכון, אבל מעולה. ש... סליחה רגע, מעולה. אתה... מעולה. אתה מבין שזה אח... עכשיו אחת-אחת, תזכור את זה, אבל אתה מבין שאתה הפרעת לי לפני זה, נכון? תזכור, או, שצריכה, ו... או שאת זה כבר שכחת. כל מערכת הביטחון, כל מערכת הביטחון, כן, כן. תמכה ואמרה לו בהור, לתת את הכסף ברור, זה תמיד מישהו מכתר. שתמך, רגע, זה נכון או לא? שב"כ לא תמך, לא? שב"כ לא תמך. נדב ארגמן התנגד. לא, לפני נדב. אתה יכול להמשיך לצחוק כמו דחמין. לפני נדב. נדב? לפני נדב. זה בתקופת נדב ארגמן. לא, זה לא בתקופת נדב. זה כן. לא, זה לא. השליח הקטרי זה כן. לא, זה לא. ותפסיק להסתתר. זה לא. כן, זה... טוב, תכף תקבל מה שמגיע. כל מערכת הביטחון, כל מערכת הביטחון תמכה בזה בכסף הקטרי. תפסיקו לשקר. אין לכם כלום חוץ מביבי. אתם חבורה של שקרנים. אתם חבורה של שקרנים. עכשיו נכנסתם לטירוף, בגלל שנכנסתם לטירוף לקחתם מדינה שלמה לתהום. לקחתם מדינה שלמה לתהום. פגעתם בכל קודשי ישראל. פגעתם בביטחון של מדינת ישראל. פגעתם בכלכלת ישראל. הנה עכשיו עם המודי'ס, ששכנעתם את מודי'ס גם להוריד את דירוג האשראי בדוח פוליטי. הבדוח הכי פוליטי, שכנעתם את מודי'ס, כן, שמע, התכסיל ש... מוחלט, ש... ינון, אבל, אבל בבקשה, מוחלט, אל תקלל לא בבקשה, התכסיל זה מילה חמודה, לא לא, זו לא מילה אז חמודה, אז תצבע אותי עליה, לא בסדר, בסדר, לא קשור ש... לטבוע. את אתה, לא קשור לטבוח, אל תקלל אותי בבקשה, שכנעתם את מודי'ס, התכסיל מוחלט, אתה, אתה מעז להאשים אותנו לא... אתה, אתה רוצה שנשדר ביחד? לא, שדר... ביחד? לא, אתה יודע שזה תקל... לא מבין שלי. לא, זה לא. תקשיב, אז... אז אתה מאשים עכשיו, עכשיו ציבור שלם, עכשיו תהיה בשקט אני מדבר, תודה. ששכנע את מודי'ס להוריד טוב, את הדירוג, דבר עכשיו... להוריד את הדירוג, דבר שגורם לי עכשיו נזק כלכלי, הוא שם רגליים על השולחן למי שלא רואה, גורם לי לכיס שלי נזק כלכלי, ריבית, מיליארדים, מפרקת, ואתה אומר שאנחנו עשינו את זה. זה פשוט אין לתאר. בוא תשמע, אם לקחת כבר הפסקה, בוא תשמע משהו נחמד. עכשיו זו המשמרת שלנו, זאת האחריות שלנו, מה שהוא אמר עכשיו, בנאום שהוא נכנס לתפקיד, עכשיו זה המשמרת שלנו, זו האחריות שלנו, זה האחריות שלי. אבל ממש שלי. עכשיו יש פה עוד דבר, אפרופו, מערכת הביטחון לא נתנה לו. הרי תמיד כשמערכת הביטחון ממליצה על משהו אצל מישהו אחר, נניח ההסכם עם לבנון, אז לא, ואני הייתי עושה משהו אחר. עכשיו תשמעו על האחריות. הדמוקרטיה הישראלית, בכל דמוקרטיה, מי שקובע זה הדרג המדיני, מי שמבצע זה הדרג המדיני. כך זה היה וכך זה גם היה. לא לקח אחריות. כל חייו על כלום. ועכשיו יושב פה השופר שלו וטוען שאנחנו, אני לא יודע מי זה אנחנו, אני וחבר מרעיי, שכנענו את מודי'ס להוריד את הדרג של הכלכלה, הרי הזרות האלה היו כתובות על הקיר שנה. אה, מתקנים אותי, סליחה, אני מתנצל. הוא לקח אחריות על המבצע ברפיח אתמול. כשיש משהו מצליח, הוא מגיע. הוא מגיע עם היוניקלו, והוא מסתובב בין גיבורי ישראל של הימ"מ, שנפתלי בנט הגדיר כיחידה הלאומית למלחמה בטרור, והגדיל להם גם את התקציבים. ובתקופת בנט, אני מזכיר לכם, הופסקו מזוודות המזומן, אבל בסדר, תמיד יהיה מישהו אשם. עכשיו, עד שהוא יתרצה, מכיוון שהוא לא מתרצה, כי הוא נעלב, כן, הוא יכול לקרוא לנו אה, המסיתים והמשכנעים את מוזי. זה הרי הוצאת דיבה מטורפת, ככל שאני חושב על זה. מטורפת. להאשים ציבור ענק בישראל ששכנעו את מודי'ס להוריד את הדריכים. ממש מודי'ס זכו כולנו. אבל מכיוון שהוא לא פה, אז אני, אני אעשה לכם עדכון באיזה נושאים הוא לא לוקח אחריות. עשיתי את זה אתמול, אבל פשוט יש לנו משבצת של זמן. הורדת דירוג האשראי בגלל המלחמה. המלחמה עצמה בגלל שהקמה ברסלר. 1,400 נרצחים בגלל קרן וקסנר וצה"ל. החטופים ארבעה חודשים בעזה בגלל שהמשפחות שלהם מעלות את המחיר. פינוי הצפון בגלל הסכם הגז עם נפיד, פינוי הדרום בגלל ההתנתקות של שרון. 200 אלף פליטים כי הם שמאלנים רכים שרוצים הכל עכשיו. הפיגועים בגדה בגלל אוסלו של רבין. הפיגועים בישראל בגלל המפגינים שמעסיקים את המשטרה. המומות בירושלים זה ממשלת האחים המוסלמים של בנט. הצורך בדיקטטורה זה אהרן ברק. חוסר במשילות בגלל לא היועצת המשפטית לממשלה, עוד לא אמרנו אותה. לאיפה היא נדחקה, אם אני חושב את זה? התחושה בציבור כאילו המצב קצת הידרדר מאז השבעת הממשלה, זה הכל התקשורת. שיא בנרצחים על רקע פלילי, זה הערבים, הם נולדו לא רוצחים. המצב בפריפריה, בגלל מפא"י והוועדה לבחירת שופטים, כמובן. אסון הכרמל, זה שינוי אקלים בכלל. אסון מירון, המהנדס. כל שאר הדברים הרעים, אהוד ברק, ואם נשארו עוד דברים רעים, אהרון ברק. זהו. Thôi, <Lust anticipate> <11sta> <scootergettable> טוב, אם הוא לא חוזר, אפשר לצאת פרסומות. טוב, עכשיו אני אדבר. רגע, שנייה. לא, לא, עכשיו תשתוק. שנייה? שתוק עכשיו, שתוק. הנה, אני לא נעלבה ותשתוק. שתוק. אני לא נעלבה ותשתוק. שמעת? תהיה בשקט. תהיה בשקט. חוצפן. הדרך הזו... שתוק. הדרך הזו לקומם את כבודך... שתוק. מקטינה אותך. שמעת? לא. תהיה בשקט. אני לא אשתוק. חוצפן. אני לא אשתוק, ואני רציתי להגיד לך משהו. זקן חוצפן. מה, גם מכוער ונמוך. נכון. יופי, מה עוד? פופ... פיפי קקה. אם נפגעת... עכשיו אני אשמיע לכם משהו. רגע, שנייה, אבל אני רוצה להשמיע משהו. תהיה בשקט, אני לא רוצה לשמוע אותך. עזוב, ינון, ינון, הפרוזה הזו של המנהל הגדול... הרי בסוף, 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 אתה באמת בטנטרום. תהיה בשקט, שקט, תהיה בשקט. אני רוצה לחזור בי מהמילה שאמרתי לך. לא רוצה שתחזור משום דבר. לא רוצה שתחזור משום דבר. איזה גיבור אתה. תהיה בשקט, שתוק. איזה גיבור אתה. שתוק, אתה לא תקלל אותי, שתוק. אתה מודע באוקטובר, 300 לוחמים. פה מדובר על אוגדה שיש לה שלוש חטיבות. איפה החיילים שיש לה שלוש החטיבות האלה? איפה הם נעלמו לנו פתאום? אינם. כי שלחו אותם למקומות אחרים. לצורך העניין, יהודה ושומרון. למה? כי שמה יש טרור, ושמה יש לדעתי לחץ פוליטי מאוד מאוד גדול. של המתנחלים להביא עוד כוחות ועוד כוחות ועוד כוחות, וה-120 חבר'ה מהקומנדו האלו, הם היו צריכים לאבטח את הסוכה של צבי סוכות, שהקים אותה על הכביש בחווארה. אגב, זה נגרם לא כתוצאה מכך שהייתה איזושהי עלייה בהתראות, זה נגרם מכך שהיו שם ביהודה ושומרון כל מיני קיצונים שעשו מעשים מאוד בעייתיים. אתה מדבר מהצד שלנו? מהצד שלנו, קיצונים יהודים. שגרמו לתסיסה נוספת, וזה חייב את צה"ל להעביר עוד כוחות כדי לוודא שאין לנו חווארה שתיים. זו עלילת דם, עכשיו תקשיבו, זה בן כספי תתחיל את עלילת הדם הזאת בשבעה באוקטובר, כשנטבחו יהודים, תוך כדי שנטבחים יהודים, בן כספי צייץ שהשם זה הסוכה של צבי סוכות, שבגלל זה שלחו כוחות מעוטף עזה. לחווארה, לעסוקה של צבי סוכות, שזו ממש עלילת דם על המתנחלים, בזמן שמתנחלים מחרפים את נפשם לעזור לאנשי העוטף, הקיבוצים, להציל את נפשם. עכשיו, מאז דובר צה״ל כבר הכחיש את הדבר הזה, מאז התברר שהכוחות שעלו, כן, השתי פלוגות או מה שזה לא היה, עלו באופן מתוכנן מראש, חודשים מראש, כן, בכלל לאירוע, שכל האירוע של צבי סוכות לא קשור בכלל לדבר הזה, עלו על הגנט הקבוע של יהודה ושומרון לתוך מרצועת עזה, הגדודים האלה של אגוז, הפלוגות האלה של אגוז. וזה שודר אתמול, הדבר הזה, בתאגיד השידור, כשגדי שבני האלוף הכושל, כן, הקונספירטור, השונא ביבי, המטורפים, מחבורת המטורפים והמטורללים האלה, ועוד אחד בתור דוקטור אבנר ברנע שהיה בשב"כ, מעלילים שוב שזה קרה בגלל הסוכה של צבי סוכות. איזה שפל של אנשים. זה בתאגיד השידור, מהכסף <coughs> של כולנו, האנשים האלה אומרים את זה ארבעה חודשים אחרי שמתברר שזה הכל אבל ורות רוח, שזה הכל שקר. בושה וחרפה, זה דבר אחד. דבר שני, לגבי הכלכלה, שחגגתם פה את הורדת הדירוג, אתמול היה אג"ח, היו ביקושים לאג"ח ישראלי, כן? פי שישה נקודה כן? ביקוש של 25 מיליארד. כלומר, כל הקשקוש הזה של מודי'ס, שהם יצאו פיתות, כן? עם הורדת הדירוג, ראינו שהשווקים, מה השווקים באמת רוצים, זה... ופתאום הדולר, הדולר יורד. הבורסה עולה. אחרי מודי'ס! אחרי מודי'ס הבורסה עולה! הדולר יורד, ביקושים הכי גדולים שהיו אי פעם לאגח ישראלי. אתם קולטים מה קורה פה, כמה זה שקר? כמה כל האירוע הזה היה פוליטי? כמה כל האנשים האלה זה פשוט רק להוציא את דיבת הארץ רעה? רק להוציא, זה כמו חטא המרגלים. אנחנו מתמודדים פה עם אנשים כשהם כמו חטא המרגלים. רק להוציא את דיבת הארץ רעה. רק להראות כמה רע פה. רק להראות כמה אנחנו נופלים. רק להראות כמה אנחנו מפסידים. רק להראות כמה אנחנו נכשלים. בן וינון, בקיצור. כן, מה רצית להגיד? צריך לזכור עכשיו מה רציתי להגיד. טוב, את ההתנצלות כבר עשיתי, לגביך. אני, אני לא, לא, לא רוצה התנצלות, אני לא בן אדם שמאמין בהתנצלויות וגם פחות נעלב קצת ממך, אבל אני רוצה להפנות תשומת לבך לזה שאתה מעליל סדרתי גם עליי וגם על הציבור שאני מייצג. זאת אומרת, אתה קורא לנו באופן קבוע ערב רב. ומהוויקיפדיה אני מקריא לך שערב רב הוא שמה של קבוצה הכוללת מצריים ובני עמים נוספים שהתלוו לבני ישראל ביציאת מצרים ודברי החוטאים, אלה אלוהיך וכולי. בקיצור, בקבלה ישנו עיסוק נרחב בערב רב כאב טיפוס לסוגים של חטאים ופגמים רוחניים שמתגלים. אתה קורא, היום הוספת את חטא המרגלים שכזכור היו חוטאים גדולים וגם לכן מתו במגפה. אתה מעליל עלינו באופן קבוע שאנחנו חוגגים כל מיני אסונות, אז קודם כל, אני מציע שתפסיק, שתבקש מנתניהו שיפסיק להביא את האסונות, ואז לא נצטרך לחגוג, אבל לא, אף אחד לא חגג את הקורונה. בזמנו אמרת שאת זה אנחנו חוגגים, אני אמרתי לך כמה פעמים שאני מוכן שנתניהו יהיה ראש ממשלה לנצח, ובלבד שיפסיקו למות אנשים. ואנחנו גם לא חוגגים את הורדת הדירוג, ובטח לא את האסון שקרה לנו בשבעה באוקטובר. הדברים האלה פוגעים בכולנו. אז זה רק סתם בשביל הסדר הטוב. עכשיו לגבי... מי שחוגג, לגביה, מי שחוגג את, הורד, את, הורד, את הורדת הדירוג, נגיד, הוא ערב רב? אה, לא. אחד, לא ערב רב, לך מה זה. שתיים... אף אחד לא חוגג, למעט אויבי ישראל, תורדת הדירוג. אבל, הרי מהדברים שאמרת בשעה הקודמת, בכלל אין מה לחגוג, כי זה אפילו יתרון, כי אחרי מודי'ס, הבורסה עלתה. טוב, דבר אחד, המכונה שלכם לא תצליח לשנות, וזה את המצב הכלכלי של האנשים. זה לא התחיל במלחמה, המלחמה רק נתנה לזה בוסט, זה התחיל הרי בהפיכה. הבורסה הישראלית נמצאת ב... הליכה אחורה דרמטית, כולנו הפסדנו, תלוי כמה אנחנו שווים, בין עשרות אלפי שקלים לעשרות מיליוני שקלים, כל אחד. הבורסה הולכת אחורה בעוד בכל העולם היא דוהרת קדימה. אותו דבר במקרו, לא היום מאתמול השקל. אותו דבר, וזה התפרסם רק לאחרונה, מספר העסקאות בבורסה, מספר ההנפקות בבורסה, גיוסי הכסף, המשקיעים, הכל הולך אחורה ומתפרק. והדבר האחרון לגבי מה שהעלת עליי עם גדי שמני ועם כל זה. אז קודם כל זה נכון. ביהודה ושומרון, בכל רגע נתון יש בין 20 ל-35 גדודים. 20 זה באמת בימים ממש חלשים. בעוטף עזה נחשף שהיו 2-3 גדודים, ומתוכם חצי בבית. בסוף מישהו עכשיו חשף שכל מספר החיילים, וזה מטורף, שהיו בעוטף עזה, ב-7 לאוקטובר בבוקר, היו בין 300 ל-400 חיילים מול 3,500 נוח'בה. וזה לא בגלל שביהודה ושומרון יש אוכל יותר טוב. בחמישה באוקטובר, יומיים לפני האסון, הם עוד עלו שוב לקבר יוסף. עליות שכל הזמן נהיות יותר ויותר צפופות, וכל דבר כזה מרתק שתי חטיבות. אה, וכן... יש בקרב המתנחלים, ואף אחד לא מחתים פה, את הציבור העצום, המדהים, שגם אותו אנחנו מגלים מחדש במלחמה הזו, את ההקרבה, את הלחימה, את המחיר. זה לא זה. אני מדבר עכשיו על מה שהיה פעם עשרות, הפך למאות וכרגע הוא אלפים של פרובוקטורים שמנסים רק לשפוך בנזין על כל מקום שיש בו גחלים, וזה מה ש... ולקרוא כמובן ליהודה פוק, סוחר ישראל, וכולי וכולי, וזה מה שגורם לצה״ל בסוף, ואגב... אגב, ערב האסון, יום או יומיים, מאות לוחמי אגוז, יחידת הקומנדו, עלו מעזה ל... ל... ואני לא יודע איזה הבדל הם היו עושים, היו עושים הבדל. אולי לא הופכים את הקרה, אבל אתה יודע שקומנדו זה לוחמים לוחמים, ובסוף זאת לא עלילה. ואם זו עלילה, אז שתבקש את... את... לא יודע ממי. לא יודע, צבי סוכות הוזכר שם, מבחינתי אני עברתי מזמן, צבי סוכות זה מטאפורה. אז שיתבעו. אותי, אותם, קדימה, יש בתי משפט. טוב, לגבי חגיגות, אז uh, קודם כל, uh, גונן בן יצחק uh, כתב, uh, למשל, זו לא הורדת דירוג אשראי, זה דבש, כן. Uh, פעיל שמאל קיצוני גיא הירשפלד כתב, uh, תענוג לפתוח ככה את השבת. ועוד כל מיני תגובות שאתה יודע, אנשים ליקטו ברשתות החברתיות, כך שכן היו חגיגות. ובאופן כללי, כן, התחושה היא שכפי שאתה מקריא פה כל בוקר את הדברים השליליים, כן, זה להוציא את דיבת הארץ רעה. זה להגיד כמה רע פה, כמה לא טוב פה, כמה הכל בעייתי. בתקופה של בנט ולפיד היית מקריא פה כל יום כמה הכל טוב. פתאום הכל ואתה נהיה... ואתה מה עשית אז? כלום, לא הייתי מקריא רשימות. לא? לא. על כל בדואי שאיש... להשתעל לכיוון הלא נכון. אני אף פעם לא הקראתי רשימות. מה זאת אומרת? העליתם רואיינים והקראת וקוננת ועשית. טוב, דיברתי. אבל אף פעם לא הקראתי רשימות להראות כמה רע פה, כמה נורא. אף פעם לא הגעתי למצב של חגיגות כשדברים רעים. אתם כאילו נושאים... הנה, תראו כמה רע! הנה אמרנו לכם! הנה הכל נופל! הנה הכל קורס! תשמע, אנחנו מבינים איפה הסנטימנט. אנחנו מבינים איפה הסנטימנט, אנחנו מבינים מה קורה פה. זה דבר אחד, נגב, היו, היו, היו אה, תגובות מפורשות של חגיגה או של חגיגות, דבש, תענוג לפתוח ככה את השבת, עניינים, נותן לך, נותן לך רק שתי דוגמאות, ודאי שהיו חגיגות, היו חגיגות, שלא לדבר על החגיגות באולפנים, כן? טנטרום וכל מיני דברים כאלה של כן וזה, של להראות כמה הממשלה הזאת רעה, הרי כל הסנטימנט הוא רק רע ורע ורע. הכל הזיות. אפילו להג... הגעתם למצב שאתם אומרים על ניצחון, כשביבי אומר ניצחון, שזה אשליות. כשביבי כש... אומר ניצחון זה אשליות וזו סיסמה חלולה. אשכרה אתם אומרים את זה על הסיסמה שלו של ניצחון מוחלט. זה באמת קורה. זה דבר מדהים, זה עכשיו לגבי אה, העלילה על קבר, על אה, הסוכה, זו עלילה, גם על קבר יוסף זו עלילה, זה בכלל לא קשור לקבר יוסף. אגוז שעלו, עלו כמתוכנן מזה חודשים, זה לא קשור לא לסוכה. ולא לקבר יוסף, ולא לשום התפרעות של מתנחלים, ולא קשור לשום אירוע של ההתיישבות היהודית. זה שיש גדודים ביהודה ושומרון, זה לשמור על הביטחון כדי שלא יקרה ביהודה ושומרון מה שקרה בעוטף עזה. כי ברגע הראשון שהערבים ביהודה ושומרון יוכלו לעשות את הדבר הזה, הם יעשו את זה ויותר גרוע. ויותר גרוע. יותר גרוע, ולא למתנחלים, ראיתם, כאילו זה לא מתנחלים, זה לא מעניין אותם. אתם רואים גם בדיווחים של הערוצים הערבים, הם קוראים לכולנו מתנחלים. גם למי שגר בהוד השרון, וגם למי שגר בבבלי, וגם למי שגר ברמת גן, כולנו מתנחלים. אנשים פה מתבלבלים, חושבים, כן, זה המתנחלים, זה הקיצונים, זה צבי סוכות, זה אלה שהולכים לקבר יוסף. לא, מבחינת הערבים אין הבדל. אם כבר, לפחות אותם הם מעריכים, את אלה שעולים לקבר יוסף. את אלה שמחוברים לזהות שלהם. את האנשים האלה הם מעריכים, הם מדברים באותה שפה, הם מבינים, אוקיי, אלה, אלה מדברים בשפה שלנו. את אלה שמדברים, כן, על השלום, המדומיין, וכל ההצגות וזה, הם בכלל בזים להם. הם חושבים שהם מנותקים, שלא לדבר על כל התפיסות הפרוגרסיביות שהם מתעבים, כן, והלהט"ביות, והפמיניסטיות, וכל ה... האירועים האלה, שמבחינת הערבים זה תועבה. כן, על זה ש, שמי ששם בכלל מעז להגיד איזה משהו בעניין הזה, הם זורקים אותו מהגגות. אז זה המצב שבו אנחנו נמצאים. וככל שאנחנו נתחבר יותר למצא, לה, להכרה שזה המצב, שהם רואים את כולנו מתנחלים, שהם רוצים את כל האדמה, הם, רוצ, הם רוצים הכל, צ'ייח מוניס, את רמת אביב, את הכל. פשוט נכנסו פה תפיסות אה, מרקסיסטיות שטמטמו את המוח של העם. טמטמו את מוחו של העם. טמטמו מוחו של עם, זה מה שקרה פה, זה דבר נורא. אבל בדרך הקשה אנחנו מתחילים להתפכח. מה אפשר לעשות? במשך שנים אכלנו את הלוקשים. נכון. אנחנו בדרך הקשה מתחילים להתפכח, ובמשך שנים אכלנו את הלוקשים של מר ביטחון, שהתברר כמר ביזיון סלש בידחון, מלשון בדיחה. עכשיו בואו נתקן את מה שאמרת. אמרתם לנו ואמרתם לנו נכון, אני אומר את זה כבר 25 שנה, סיפור שדניאל גמר בבכי. והוא נגמר בבכי. זה הרי לא, לא מתכנס בסוף. כשמה שהולך כמו שרלטן ועושה קולות של שרלטן ומתנהג כמו שרלטן, זה שרלטן. שתיים, אתה ממשיך קודם כל לציוץ של אף אחד מהאנשים הנורמליים, מה-70 אחוז שחושבים שמדובר בפה גרה ובמלאך חבלה, כמו שקרא לו שמיר, לא חגג את הורדת הדירוג. אף אחד. גונן בן יצחק עשה בדיחה על זה שכשהבננה מתחילה להיות שחורה, אומרים לילדים זה לא רקוב, זה דבש. ושלחו לי עכשיו את הציוצים הנלווים. ואתה עשית על זה מניפולציה, ואתה יודע מה, גם אם לא. אז אם יש שניים, איזה, אמרת בעצמך על השני מהשמאל הקיצוני, יש בשמאל הקיצוני גם דביל, אני תכף, תכף, תכף אצטרך להתנצל גם בפניהם. אל, לא להגיד דבילים, לא נגיד דבילים. אנשים כן, אנשים הזויים. אבל ה-70% מהציבור הישראלי שכבר יודעים. מי האחראי לכל הדברים האלה? אף אחד לא חוגג את זה. השווי של כולנו ירד. ישראל מגייסת עכשיו כסף במיליארדים יותר ריבית. זה יפגע בכסף, זה לא יפגע, זה פוגע בכסף של כולנו. <סיר> <סיר> המקדם הסיכון של האג"ח שלנו כבר הגיע ל-140, שזה דירוג BBB, לא A2, ואף אחד לא יכול לחגוג דבר כזה. עכשיו לגבי ה... <א muffin> ה יהודה ושומרון. שיתבעו אותי. הקריבו את העוטף בשביל קבר יוסף. זה חרוז, זו מטאפורה וזה המצב. בכל רגע נתון, יש ביהודה ושומרון שהאיום ממנה הוא שני אחוז מאשר האיום מעזה. כי הרשות הפלסטינית שולטת בה ולא עושה טרור נגד ישראל, זאת עובדה, והמנגנונים שלה משתפים איתנו פעולה. ויש שם בכל רגע נתון, פי עשרה עד עשרים יותר כוחות מאשר בעוטף, שבתוכו גדלה מפלצת שנתניהו בנה. אסור לשכוח את זה. ואגב, אותו נתניהו, מרוב שאתה משכנע אותי עכשיו על הערבים, שכולנו מתנחלים, אין לי בכלל ויכוח איתך. אז תגיד לו להפסיק להכניס להם סיוע. ברגע זה הרי אתם ממשיכים לדבר כמו, לא יודע מה, הרב כהנא, ולהתנהג כמו שמעון פרס. הרי בסוף כל הדברים האלה קרו אצלו. ואתה מדבר איתי על חוגגים? ינון, אתה לא מתבייש? אתה לא זוכר מה עשיתם פה? אתם לא זוכר שהאנשים בשליחות נתניהו עשו מהלוויה של בראל חדריה שמואלי הפגנה? שאורלי לב אומרת, עכשיו תצעקו בנט בוגד? שהאשימו את הקצינים ששלחו את הלוחמים למות ושינו את אורות הפתיחה באש, דבר שלא היה ולא נברא, והרגו את הלוחם, ומה לא? עשו הפגנה בלוויה. אתם חגגתם כל פיגוע. אתם עשיתם עצרת ענקית, יואב קיש רוקד שם על אדם שלושה ימים אחרי בני ברק. נתניהו נאם שם נאומים שהוא לא נאם באוסלו. את אוסלו הוא בעצם אימץ, נזכרתי. אתה ישבת פה והרגת כל בוקר, ואגב, על ממשלה שבסוף בדיעבד אתה רואה כמה היא הייתה טובה. בסוף סטטיסטיקה, הטבלה לא משקרת. כל האסונות קורים אצל נתניהו, אחד אחרי השני, אבל תמיד מישהו אחר אשם. תגיד, אם האויב... משתמש בדברים שאומרים פה אנשים <coughs> לתעמולה שלו. מה זה אומר? מה זה אומר אם דובר החות'ים מצייץ אתמול, נתניהו שוקל להאריך את המלחמה בחודשים רבים כדי שיוכל להימלט מהמשפט כמה שיותר זמן. מה זה אומר אם אה, מצטטים אה, ברשתות החברתיות את כל מה שקורה באולפנים, באולפני התבהלה, כן? ושמים שם את הסינקים שלהם. מה, מה זה אומר אם uh, שלשום, יום לפני החילוץ, מעלים uh, תמונה של uh, יאיר גולן, כן, וכותבים, מצטטים אותו, אי אפשר לשחרר את החיילים האסירים מלבד בעסקת חטופי, חילופים. יאיר גולן, סגן הרמטכ"ל לשעבר. מה זה אומר אם מצטטים את אהוד ברק, שאומר גם ברשתות החברתיות הערביות, אנחנו עדים לאסון לאומי בגלל נתניהו וחווים ואקום מנהיגותי פוליטי? מה זה אומר שבעצם התעמולה של האויב, של האויב של חמאס ושל חיזבאללה, משתמשת בדברים שאתם אומרים פה באולפנים, שאתם מפרסמים בעיתונים, שאתם אומרים ברדיו, שאתם יוצאים נגד נתניהו ונגד הממשלה בזמן מלחמה. מה זה אומר, מה המשמעות של הדברים האלה, כן, שהאויב מתחזק, כן, מתפיסת העולם שלכם וממה שאתם אומרים, וממה שאתם מפגינים, וממה שאתם מוחים? מה זה אומר? אתה שאלת מה זה אומר? 13 פעם עכשיו. מה שזה אומר, שזה שטויות במיץ עגבניות. קודם כל, אתה הופעת בתעמולה של האויב איזה 700 פעם. שנית, אתה, לא אתה, אולי כן אתה, אני כבר לא זוכר, ורוב חבריך היו גם בצד שלי, הופעתם גם בהאג, וזה באמת מחליש. שלישית, אה, יקירי, אני מעדיף שיפרסמו דברים של אה, יאיר גולן, מאשר יבנו מפלצת טרור מטורפת בכסף שנתניהו נותן להם. האיש שמתנהג כאילו הוא ג'ינג'יס חן ובסוף הוא ילד פחדן. אני הקשקושי דובר החות'ים לא מעניינים איש. בסוף ביום פקודה, כל המחנה שלי בעד האחרון, חיל האוויר, מילואים, כולם, יחידות המחיות, מתייצבים ולוחמים. איך אמר מישהו, אני כבר לא זוכר מי, מישהו שמהמחנה שלך, שעד השבעה באוקטובר טינפתי את השמאלנים, ואני אומר שמאלנים כאילו יש שמאלנים, אבל נניח שיש שמאלנים. זה, זה אנשים שחושבים שביבי זה אסון, זה לא שמאלנים, ואני רואה איך הם נלחמים כמו אריות, אבל בסוף הרי, בסוף, בסוף של הסוף, מי שמנהל מדיניות פייסנית של השמאל הקיצוני, לא השמאל, השמאל הקיצוני, 17 שנה, זה נתניהו, ואתה מביא לי דובר החות'ים, תסתכל מה קורה בצפון. ראיינתי אה, ביום שישי את אה, גיורא ענבר, שהיה ארבעה חודשים עכשיו הצל של האוגדונר אה, ישראל שומר. הוא אומר, אני הייתי, גיא, 25 שנה הייתי בדרום לבנון, בראש בראשי <coughs> היה, אני הייתי בשוק. איך נתנו להם לבנות את כל השס"מים, עכשיו זה נקרא שטח סבוך מבוצר, במובלעות לשטח שלנו? אומרים לו בגזרה, כל ש, מי שמתפקדים שם, אדוני, כדי לראות פה כדור אחד היינו צריכים אישור מהקונגרס האמריקאי. הקונגרס הזה זה מטאפורה כמובן. אתה זוכר שבתחת נתניהו ירו שם ליד הרגליים של חיזבאללה שמסתער על מוצב גלדיולה? שתחת נתניהו ביימו פצועים, אנשים שיחקו פצועים על אלונקוה והביאו מסוקים כדי שהוא יירגע נסראללה. אתה, אתה יושב פה באולפן, אתה לא מייצג, אתה, אפילו את עצמך אתה לא מייצג. בסוף הבן אדם הזה הוא המנהל הכי כושל שהיה פה. תן לי פרסומת ביפה. אחת בבקשה. כן, אבל לא ענית תשובה. זה, אתה אומר הכל שטויות, לא מעניין אותי דובר החותים, לא מעניין אותי מה הם אומרים, מה חיזבאללה אומר, מה חמאז אומר, זה לא מעניין אותי, אני מעדיף את זה מאשר בי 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 בי. זה לא האירוע. האירוע הוא, <אז> אנחנו נמצאים... לא האירוע? לא, האירוע אז הוא... אז אין ביבי? אני אגיד לך מה. אז הוא לא אחראי על לא, כלום? לא, האירוע הוא שאותי לא מצטטים לא בהאג... דובר החותים זה האירוע. אותי מצטטים בהאג או ברשתות הערביות, כשאני אומר שצריך לקחת להם אדמה... שצריך לעשות התיישבות ברצועת עזה, שצריך שהם צריכים לשלם מחיר, שצריך לקרוא עליהם את הצורה, ואז הם מצטטים את הפטריוטים, את האולפן של הפטריוטים, ואומרים, תראו מה הם רוצים לעשות לנו, תראו מה זה, ואני גאה בזה. אני גאה בזה שזה מה שהם מצטטים אותי. אותכם מצטטים כשאתם יוצאים נגד ישראל, כשאתם מחלישים את ישראל, בגלל זה הם מצטטים את זה. כי זה משרת את המטרה של האויב. תשמע, אפשר להתחמק מזה. ואתה אומר, איך אתה אומר ערב רב, איך אתה אומר חטא המרגלים, איך אתה אומר? השורה התחתונה היא, השורה התחתונה היא שהדברים שאתם אומרים משרתים את האויב. אין מה, אי אפשר להתחמק מזה. זו, זאת המציאות. אתם אומרים דברים שהאויב משתמש בהם כדי להתחזק. כדי לנצח את ישראל, כדי להחליש את ישראל. זה האירוע, ועכשיו אתה יכול להגיד, כולם התייצבו. גם שקמה ברסלר, בריאיון שלה, אמרה, כן, ואני פיזיקאית, יש פיזיקאים שאומרים ככה וכל מיני כאלה, בשורה התחתונה כולם התייצבו. לא, זו לא השורה התחתונה. השורה התחתונה היא שתקפו אותנו בגלל שהיינו חלשים. זאת השורה התחתונה. השורה התחתונה שאתם יצגתם מצג שבו אתם לא תבואו למילואים. זה שבאתם יפה בסוף, זה יפה, כל הכבוד שבאתם, באמת תודה שבאתם. אבל אתם יצרתם מצג שם, אתה ישבת באולפן, אמרת, אני לא אשלח את הילדים שלי לצבא. הלך, איך קוראים לו, ההומי שוברים שתיקה, שזה שאני תובע אותו, איך קוראים לו, איך קוראים לו, לא זוכר. תובע מישהו שם. לא משנה, בקיצור... אז אמרו, לא שוברים שתיקה, סליחה, אחים לנשק, סליחה, אייל נווה, לא, אחים לא, לנשק, כל האירוע הזה. יש הבדל של שמיים וארץ, לא, לא לגמרי, לא, לא לגמרי. ו ו ו והוא אמר, אנחנו עשרת אלפים, עשרת אלפים הנשק. אנשים לא נגיע, לא נתייצב. עשרת אלפים אנשים חתמו, הוא אמר, שלא נגיע ולא נתייצב, זה הוא אמר בקולו. האנשים האלה אחרי זה באו ואמרו, כן, התייצבנו, כן, התנדבנו, כן, סייענו. תודה באמת שבאתם וסייעתם. אולי תיקחו אחריות על מה שעשיתם? תיקחו אחריות על מה שעוללתם? מה שהוללנו זה נתנו לכם לפרק את המדינה הזו, זה מה שהוללנו. על החטא הזה שלא לא השכלנו לסדר את המחנה שלנו בבחירות האחרונות ונתנו למדינה ליפול על הידיים של חבורה של מופרעים. טוב. ואני רק אומר לך במשפט אחד, לא, האירוע זה לא מה שאמר דובר החות'ים. האירוע זה זה שהחות'ים יורים עלינו טילים בנונשלנד בלי שאנחנו עושים כלום. האירוע זה שחיזבאללה גורם לנו לפנות חבל ארץ שלם. האירוע זה שחמאס עשה לנו שואה שנייה, ומי שהחליש את ישראל והרגע השמעתי לך שהוא אומר עכשיו זה האחריות שלי והמשמרת שלי, זה נתניהו, והמן אמר ביבי. לו שלוש פעמים, طור, שאתה מחליש את ישראל. סדר. תרד מהרעיון לא. המטורלל הזה של ההפיכה המשטרית. ולגבי הילדים שלי, משפט באוקטובר? אחרון, אמרתי לך שאם אתם תפרקו את הדמוקרטיה הישראלית, לא הילדים שלי יעשו צבא, אין לי ילדים שיעשו צבא, זה משהו אחר. לא, לא, לא אני לא, לא, אעשה צבא. כן, זה עוד הרבה זמן, ואתה יודע, זה... בעלונה לדעתי תהיה מוזיקאית מצטיינת. ולאביגיל יש זמן. ואתם פשוט מפרקים את המדינה, לא תהיה מדינה. את זה גם עוד לא הפנמתם, אבל אז תפנים, זה עדיין בתוקף. טוב. בן וינון, בקיצור, בחסות גו, מבית אכשרה, חברה לביטוח בע"מ, המעניקה עד 45% הנחה בביטוח המקיף לרכב. גו, כוכבית שמונה כפוף לתנאי החברה והפוליסה. בן וינון, בקיצור, הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום. בקיצור, הפודקאסטים של 103 FM.